שלום לכל הצופים. היום אני כאן עם חבר שלי אילן. שלום. שלום. היום אנחנו נראה לכם איך מורידים מודים לסן אנדרס. אז בואו נתחיל. דבר ראשון, אתם נכנסים לגוגל. שנייה. יש לי הרבה לאג. הנה. אתם נכנסים לגוגל ואתם נכנסים לאתר הזה. שם בסרטון למטה יש לכם את הקישור לאתר. עכשיו, יש לכם פה לא רק הורדת מודים לסן אנדרס, אלא גם ל-GTA 3, Vice City, IV ו-V, וסן אנדרס כמובן. אז אתם לוחצים על סן אנדרס, על איזה GTA שאתם רוצים. אחר כך לוחצים על קטגוריה. היום אני אראה לכם איך מורידים מכוניות. אז הנה נגיד, נכנס למכוניות. אני אלך לסוג ניסן. אני וחבר שלי ממש אוהבים את הסוג הזה, יש שם מכוניות ממש טובות ויפות. הנה ניסן. בוא, עכשיו אני וחבר שלי נבחר פה איזשהו אוטו. איזה אתה רוצה, אילן? זאתי? את זאת? כן. אוקיי, סתם מכונית. אוקיי, נגיד נוריד סתם מכונית את זאתי. אתם לוחצים על דאונלוד. עכשיו אתם לוחצים על סטארט דאונלוד. הנה, אתם לוחצים אישור. תלוי איך האינטרנט שלכם. והנה. ועכשיו בעצם הורדתם את המוד כאילו. עכשיו אתם יוצאים, ומההורדה הזאת אל תצאו. אתם פשוט מעבירים את ההורדה לשולחן העבודה שלכם. הנה. ואתם נכנסים לתוכנה סן אנדרס מוד איל סטיילר. גם את הקישור להורדה של התוכנה הזאת שמתי מתחת לסרטון. אז אתם לוחצים על אינסטייל מוד, מוד. וכל הדברים האלה אל תתייחסו, אתם לוחצים על בראונס. ואתם בוחרים את המוד. עכשיו, שנייה, נחפש את המוד. הנה. רגע, איך קוראים? אילן, בוא תעזור לי, איך קוראים לה? למכונית הזאת? כן. ניסן. סוג ניסן. לא, כן, שנייה. איך קוראים לה, אבל לא. וואי, לא זוכר. אוקיי, הנה. אתם מוצאים אותה? בסדר, הנה, לוחצים open ולוחצים על continue. עכשיו זה טוען לכם. והנה, אתם לוחצים עוד פעם, אל תתייחסו לזה, זה סתם, אתם לוחצים עוד פעם על continue. והנה, יש לכם פה. עכשיו תשמעו, נגיד מה שמסומן לכם בכחול, אם אתם תכתבו את זה פה, אתם חייבים לכתוב. אם אתם רוצים שהמוד יעבוד לכם, אם לא תכתבו הוא לא יעבוד לכם. אז נגיד מה שמסומן לכם בכחול, אם תכתבו את זה, אז המוד יופיע לכם רק אחרי יום או שעה. לא, אחרי יום. כן, איך שאני זוכר זה לפי יום, נכון אילן? כן, אחרי יום. כן. אז, ואם אתם לא רוצים שזה יופיע לכם אחרי יום אלא ישר, אתם הולכים לאות E, זה מסודר לפי ה-ABC, ואתם מוצאים את המילה אלגנט, ואתם כותבים אותה בדיוק. בהתחלה עוד גדולה, ואז את ההמשך באותיות קטנות, בדיוק. הנה, אלגנט. הנה. ועכשיו אתם לוחצים על אינסטייל, עוד פעם. אינסטייל, לא משנה. אם יופיע לכם עמוד כזה, אתם לוחצים על כן. הנה זה טוען לכם. רגע, זה לא אמור לקחת לכם הרבה זמן. כמה שניות. טוב, נחכה. אוקיי, הנה. כתוב לכם מוד לנסטיילד. זה אומר שהמוד, כאילו הורדתם אותו בהצלחה. ויש לכם את המוד. אבל אני מזכיר לכם, הוא לא מופיע לכם, נגיד אם יש לכם בית, הוא לא מופיע לכם ישר במחסן, אלא אתם חייבים לחפש אותו, אבל זה לא קשור, אמור להיות בערך קרוב לבית שלכם,
ואחר כך אם אתם רוצים אתם יכולים לשמור אותו במחסן כדי שלא תצטרכו כל פעם לחפש אותו. טוב, אז אתם לוחצים אחר כך על פליי סן אנדרס ונכנסים. אני לא אכנס, אני מבטיח לכם שזה 100% עובד, מבטיח לכם. פשוט התוכנת צילום שלי זה לא תוכנת צילום שמצלמת משחקים. נגיד אם אני עכשיו אכנס ל-GTA סן אנדרס זה ינתק לי את הצילום, זה לא נותן לי לצלם משחקים, אבל אני מבטיח לכם שזה 1,000,000% עובד. טוב, אז אני מקווה שנהנתם ולהתראות בסרטון הבא, תעשו לייק וסובסקרייב. ביי.